חג השבועות, כולם מחכים ונמצאים. יש כמה מנהגים מיוחדים בחג הזה. דבר ראשון, יש נוהגים לקנות פרחים. עושים בבית פרחים, בית כנסת פרחים. על מה? אמרו חכמנו, שניתנה התורה על הר סיני, כל ההר כולו נתמלא כולו, דשא, ירק, הכל צומח ופורח. ולא רק זה כתוב, שהשם נתן תורה לעם ישראל, נתמלא העולם כולו בסמים, שפתותיו שושנים. זכר זה, קוראים פרחים, שושנים, שים בבית, דבר ראשון. דבר שני, יש נוהגים לאכול מאכלי חלב בחג השבועות. מאכלי חלב, קוראים את זה בבוקר, שחרית. על מה לאכול חלב בחג השבועות? דבר ראשון. התורה נשאלה לחלב, שנאמר, דבש וחלב תחת לשונך. ולמה כחלב? חלב גימטרי 40, חטא 8, למד 30, בית 2, 40. התורה ניתנה ל-40 יום. אוכלים מאכלי חלב. דבר שני, התורה ניתנה לעם ישראל. קיבלו תורה פעם ראשונה. חוקים, דינים, כל הכלים שלה היו בגדר טרף. כי עדיין לא שמעו תורה. מה אכלו בחג השבועות? אין מה לאכול. אכלו מאכלי חלב. זכר זוכרים מאכלי חלב. ודבר שלישי, למה אוכלים מאכלי חלב? אומר המדרש. משה רבנו, כשהיה תינוק, שמו אותו בתיבה ביאור. אמרו מלאכי אשר, ריבונו של עולם, יום כזה, הוא נולד בזין באדר. כתוב 3 חודשים, הוא היה בבית שלו. אדר, ניסן, אייר, סיוון. בחודש סיוון, יום שניתנה תורה, משה היה ביאור. מה מלאכים, ריבונו של עולם, משה בתורה לעם ישראל, יום כזה אתה. הוא התאבע, הצילו אותו. בתי בת פרעה בא, ראתה אותו, הוציא אותו מהיאור. אתה מספר את סיפור. זה שהוא בוכה כל הזמן, הוא רעב, רוצה לאכול. היא לקחה אותו לכל המצריות שיניקו אותו. חלב. משה לא נגע בשום חלב מגויה. תינוק קטן לא נוגע בשותי חלב. עד שבאה אחותו, קראו לה מרים, אמרה לבתיה, תשמעי, תן לך מנקת מהעבריות, היא תניק אותו. היא הסכימה. הלכה על אמא שלה, יוכבת, קרא לה, איך שמשה ראה אותה, חיבק אותה, ינק חלב. משה לא ינק חלב של נשים מצריות. לכן אוכלים מאכלי חלב בחג השבועות. זה יום שמשה רבנו בחג השבועות, באותו יום, לא ינק מאכלי חלב. זה דבר ראשון. ועוד דבר מאוד מעניין. איך נעשה חלב? איך יש חלב לאישה? כשאישה מתעברת, אז הדם שלה נהפך לחלב. דם הוא דבר טמא. חלב דבר טהור. לרמוז לך. הדם שלומד תורה, הוא נהפך מטמא לטהור. על זה נוהגים, אבל צריכים להיזהר מאוד מאוד. לא לאכול חלב אחרי בשר. זה ודאי שאסור. צריך לחכות 6 שעות. עושים קידוש בבוקר, ואז אוכלים אחרי החלב. יש עוד נקודה קטנה, ערב שבועות, נוהגים להיות כל הלילה נעורים. זה נקרא תיקון ליל שבועות. לומדים בלילה, יש סדר מיוחד, תורה. ולמה? בגלל שעם ישראל קיבלו את התורה, כתוב פסוק, השם נגלה על הר סיני, בקולות וברקים. למה קולות וברקים? על מה הרעש? אמרו חכמינו, עם ישראל היו ישנים, ישנו באותו ערב, התכוננו לקבל תורה. השם מגיע ואתם ישנים. כדי לתקן את החלק הזה, נוהגים כל ישראל להיות ערים כל הלילה. יהיה רצון שנזכה אנחנו לקבל את התורה בצורה הנכונה, אמן ואמן. חג השבועות, יום גדול, יום לידת ופטירת דוד המלך. דוד נפטר בחג השבועות. אנחנו נוהגים לקרוא מגילת רות בחג השבועות. מה הייתה רות? אמרו חכמנו, רות התגיירה. היא הייתה ביתו של עגלון מלך מואב. והתגיירה.
וזכתה בסוף שיצא ממנה דוד המלך. מה הייתה הבעיה? כתוב בתורה פסוק, לא יבוא עמוני או מואבי בקהל השם. זאת אומרת, התורה אומרת שאסור לקבל מעמון ומואב שום גירים. כמו חכמנו, לא יבוא עמוני. אם הכתוב לא יבוא עמון ומואב, כולם בין סחרים ונקבות. לא יבוא עמוני ומואבי. היהוד הנוספת דרשו חכמנו, לא יבוא עמוני, זה הזכר, ולא עמונית. מואבי ולא מואבי. היהוד הנוספת לרמוז שמותר לקבל גרים מהנשים ולא מת הגברים. אומרת יודע פסוק בתהילים. ידיך עשוני ויכוננוני. ידיך עשוני. תחשו חכמים, יודיך עשוני. היהוד הנוספת גרמה שבוע לעולם. דוד המלך, איך הוא נפטר בחג השבועות? אמרו חכמנו, הוא שאל בורא עולם, בורא עולם, תאמר לי, מתי ייפטר אני מן העולם? זה הרי הסוד הגדול, שום אדם לא יודע מתי ילך מהעולם. מי יודע? מי יודע? אמר לו, אי אפשר להגיד לך, התחנן, אמר לו, יום שבת, איזה שבת? לא אמר לו. אמרו חכמנו, כל שבת דוד המלך ישב ולומד תורה. יהיה מוצא שבת, הוא חי, היה עושה סעודה. לכן נוהגים לעשות, מוצא שבת, סעודת מילה בדמלכה על דוד המלך. הגיע חג השבועות, יום שהוא נפטר, דוד המלך. בגיל 70 שנה הוא נפטר. הוא חכמנו, הגיע מלאך המוות. והוא רואה, אפשר להיכנס. הכל אש מסביב, דוד עומד. אבל הגיע הזמן, מה הוא עשה? פתאום הוא חשב, מה אני אעשה? איך אני אפריע לו? היה בחוץ בוסטן גדול עם עצי דקלים גבוהים מאוד. השטן הביא רוח משמיים, העצים נזו שמאלה וימינה, כאילו איזה רוח שערה. דוד הפסיק מהלימוד, בא לראות מה קרה. פסק מהלימוד, והוא נפטר על המקום. על המקום נפטר. שלום המלך הגיע, הגיע שלום המלך, הבן שלו, אבא ברצפה, מה עושים עכשיו? מה עושים? מול חכמי ישראל, אתה יכול להרים אותו. על המיטה, אבל לא לבד. זה נקרא מוקצה. אדם נפטר הוא כבר מיותר. תשים תינוק לידו, קטן, תרים את שתיהם ביחד. אמר שלמה המלך, איי, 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 אבא כזה גדול היה, כזה גדול, דוד המלך, כשהוא היה חי, כשהוא נפטר, כבר, הוא כבר גמר תפקיד שלו. מה פסוק? טוב, כלב החי, מאריה המת. הוא נפטר חג השבועות, דוד המלך, חג השבועות. אנחנו נוהגים לקרוא, ספר תהילים בחג השבועות. יהי רצון שיזכו לדבר תגיד עלינו ועל כל ישראל.